אתם מאזינים לתוכנית כי אני חייל, המקום לטיפים ומידע חשוב למתגייס, לחייל ולבני משפחותיהם, בהגשת עורכת הדין הולי שוורץ. צהריים טובים לכל המאזינים של כי אני חייל, התוכנית שמנגישה לכם מידע לחיילים, לאלה שעומדים להתגייס ולבני משפחותיהם. היום אנחנו נדבר בעיקר לאוכלוסייה שעוד לא לובשת מדים, האוכלוסייה של מי שממתינים לשירות ביטחון, תלמידי כיתות י"א, י"ב. בדרך כלל בימים אלה עושים צו ראשון בלשכת הגיוס ומתחילים ככה את הקשר מול צה"ל. זו תקופה שבדרך כלל מתאפיינת בהרבה מאוד שאלות והרבה מאוד תהיות. זה קשר מול גוף ציבורי ממשלתי שיש לו איזושהי דרך התנהלות שצריך להכיר ולהבין. ולא כל הצעירים יודעים איך לגשת לקשר הזה. והיום אנחנו כאן כדי לתת מידע וכלים לכל אותם צעירים, כדי שהממשק הזה מול הצבא יהיה קודם כל קל וברור, ואחר כך גם אפקטיבי. ולפני הכל אנחנו ניתן לכם את מספרי הטלפון שלנו, 03-677-3636, או בוואטסאפ 053-807-1213. אם אתם רוצים לפנות, לשאול שאלות, או להגיב, או כל דבר אחר בנושא הזה, אנחנו כאן, ואנחנו נשמח לשמוע מכם ולדעת שאתם איתנו. ואנחנו נתחיל מיד עם האורח הראשון שלי, רן צור. צהריים טובים. צהריים מצוינים. רן, אתה מייסד ובעלים של הערך המנטלי. ולפני שנדבר על מה זה הערך המנטלי, קודם כל נזכיר שאתה כמוני פורש צה"ל, ופרשת כסגן אלוף מאגף טכנולוגי והלוגיסטי, נכון? אמת ויציב. ובוא תסביר לנו במה אתה עוסק היום, ותסביר לנו גם מה הקשר בין התפקיד הקודם, אם יש קשר, או התפקידים הקודמים, לבין מה שאתה עושה היום. אז קודם כל תודה על ההזדמנות להיות כאן. אני חושב שמה שאת עושה חשוב מאוד, גם לצבא, גם למתגייסים כמובן, וגם לכל מי שמשרת בצה"ל. מילה על עצמי, אני לאחר 25 שנות שירות, חלקן בשטח, חלקן בתפקידי הדרכה כאלה ואחרים, פיקוד, מטה, מגוון רחב מאוד של תפקידים, כמובן מרביתם בתחום הלוגיסטי. ואני אגיד ככה, אני היום בעלים בעצם של מיזם שאני ייסדתי, שנקרא הערך המנטלי, שיטה חדשה בעצם לאימון מנטלי. ואני נוגע, התחלתי לגעת בעצם בעיקר בבני נוער, שלקראת הגיוס לצה"ל מתקשים בהרבה מאוד תחומים, עם הרבה פערי מידע, ומגיעים בעצם לשלב שהוא דילמה מאוד משמעותית מבחינתם. שמה הדילמה? הדילמה קודם כל, איזה שירות צבאי לעשות? האם שירות קרבי? האם שירות שייתן לי משהו אחר כך לחיים שלי באזרחות? האם אני מוכן להשקיע ולתת את המקסימום, או האם אני מסתכל על טובתי האישית? עכשיו, בתפיסה שלי, אני מסייע לאלו שרוצים לעשות שירות משמעותי. זאת אומרת, כשאני מדבר עם מתגייס, זה בא ממקום של שירות משמעותי, לא חייב להיות שירות קרבי. אני אומר פה את זה, יש הרבה מאוד תפקידים, אנחנו מבינים את זה, משמעותיים, שהם לא קרביים. איך הגעת בעצם לבני הנוער האלה? אני אגיד לפני זה. אני בתפקיד האחרון שלי פיקדתי בעצם על הבסיס הלוגיסטי הכי גדול של הצבא בדרום, ליד באר שבע, מכלול חצרים, בסיס מזון, ציוד ודלק, ואני שם זיהיתי פער מאוד משמעותי במסוגלות ובמוכנות של בני הנוער שהגיעו לשירות. ואני זיהיתי שזה לא רק עם בני הנוער, זה גם עם ההורים שלהם. זאת אומרת, זה כל המכלול, זה גם המשפחה שמלווה, ויש לה קשר מאוד משמעותי, וזה בעיקר בני הנוער. ואמרתי שכשאני אצא בעצם לשלב השני שלי, אני חייב לקחת ולמנף את הנושא הזה ולעשות איתו משהו, כי בסופו של דבר, לי חשוב שחייל יבוא, יעשה שירות משמעותי, יתרום גם לעצמו ויתרום בעיקר לצבא. אני לנגד עיניי, חייל שבא, נותן, עושה, הוא חייל טוב יותר, הוא גם אזרח טוב יותר לאחר מכן למדינת ישראל.
ואני אדגיש שאני עובד על הפן המנטלי, אני לא עובד בכלל לא כושר קרבי ולא שום דבר אחר, אני פשוט עובד איתם על הבנה של מה זה בעצם להיות חייל, על חלקם, על הכנה לצו ראשון, חלקם עם הכנה בכלל לשירות, לימים הראשונים, לשבועות הראשונים, לחודשים הראשונים, כי אני הבנתי ואני זיהיתי את זה עוד מתפקידי בצבא, שהרבה מאוד חיילים, כשהם לא מגיעים מוכנים, אז הם נפלטים מהצבא, אני חושב שגם אלו הנתונים, האחוז הנשר בצבא הוא מאוד גבוה בתחילת הדרך. ואני רוצה שהם לא יגיעו למצב הזה, אלא יגיעו למצב שהנחיתה שלהם, בואי נקרא לה, מהאזרחות לצבא תהיה כמה שיותר קלה שלהם, ואני מדגיש של הוריהם לא פחות חשוב. יש לך דוגמה ככה לתת לנו שנבין, כשאתה מדבר על פער בין ציפיות לבין המציאות, או חוסר מיצוי פוטנציאל, דברים שנתקלת בהם, בלי שמות מן הסתם. בוודאי שלא יהיו שמות, אבל צריך להגיד, לפעמים מה שחייל תופס על השירות הצבאי, הוא לא השירות הצבאי באמת. לפעמים שמות של תפקידים, שהם חשבו שהשם נראה להם מאוד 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 משמעותי, ושהוא מאוד כביכול תפקיד גדול, הם מגלים שזה לא כצעקתה, ואז יש איזושהי אכזבה מאוד משמעותית. ואני בא בהיבט של, רגע, אם הצבא שיבץ אותך לתפקיד הזה, כנראה שהתפקיד הזה חשוב. אם הצבא צריך אותך שם, אז בוא, תראה רגע על מה מדובר, ותעשה את הכי טוב שאתה יודע. שזאת אמירה מאוד חשובה, כי ממש בימים אלה נשלחים לכל המלש"בים, לכל הממתינים לשירות ביטחון, השיבוצים שלהם. ואני כבר רואה בכל הקבוצות בפייסבוק שאני חברה בהם, שכולם מנסים לשנות שיבוץ. זאת אומרת, הם עוד לא יודעים לאן הם אמורים להגיע, הם עוד לא יודעים מה התפקיד, אולי הם הצליחו לברר ובמרבית המקרים לא. ועדיין הם רוצים לשנות את השיבוץ, והם כבר רצים. אז אני חייב, זה דוגמה נהדרת, כי חלק מהדברים שאני עושה זה גם סדנאות בבתי ספר, בתיכונים, ובאחת הסדנאות שהיא מיועדת לתלמידי כיתות י"ב לקראת גיוס, אני נותן להם בדיוק את הדוגמה הזאת, ואני אומר להם, נניח ויוסי, שם בדוי, חייל שמאוד מאוד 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 רצה להגיע לגבעתי. חלום חייו, המשפחה, כולם, הוא סגול. והוא מגיע לגבעתי. שובץ לאחד הגדודים, וביום הראשון הוא רואה שהחבר'ה לא משהו, וביום החמישי הוא רואה שהמפקדים לא משהו, ולאט לאט זה מתעצם, ויש לו אכזבה נוראית, כי הוא רצה גבעתי, אבל החבר'ה, הוא לא מסתדר איתם, המפקדים על הפנים, אין מפקדים על הפנים בצה"ל, אבל שלא ספציפית על הפנים, והוא ממש מאוכזב. ומצד שני, אותו יוסי, נניח ולא קיבל גבעתי, ושובץ לגולני. לא רצה גולני, אמר, מה, אני לא שם קומתה חומה, אבל אולץ מהבקום ללכת לגולני, שם קומתה חומה, פתאום אחלה מפקדים, אחלה חברים, אחלה הוואי, מרגיש מצוין. ובעיניי זו הדוגמה הכי טובה שיכולה להיות. זאת אומרת, רצית משהו, קיבלת משהו אחר, וזה יכול להיות נהדר, וזה קורה בהרבה מאוד, אנחנו מבינים שזה קורה בהרבה מאוד מקרים. הזכרת סדנאות. כן. בוא תגיד מילה על מה זה הסדנאות האלה, למי הן מתאימות. אמרת י"ב, אני מבינה שבטח יש גם סדנאות בשלב מוקדם יותר. נכון, אני מתמקד בסדנאות לכיתות י"א ולכיתות י"ב. הסדנאות של כיתות י"א יותר מוכוונות צו ראשון. זאת אומרת, איך בנוי הצו הראשון, מה זה המבחנים הפסיכוטכניים, מה זה הרעיון האישי, כל 4 תחנות שקיימות, והרבה מאוד בהיבטים המנטליים של להפחית לחץ. ובעיניי הדבר הכי חשוב אולי זה ההבנה שמי שמגיע לצו הראשון ידע שזה הזדמנות אחת. הרבה מהם לא מבינים. כשמה זה אומר, מה זה גוזר מבחינתך האמירה הזאת? זאת אומרת, איזה טיפ אתה נותן להם כשאתה אומר להם, תקשיבו חברים, יש פה הזדמנות אחת. בוא תן לנו טעימה. אני אתן טעימה. חברים, אם החיים שלכם חשובים לכם, בואו תעשו את הכי טוב שאתם יכולים, כי זה יכול להוביל אתכם למקומות טובים. אם אתם תפשלו פה, לא תהיה לכם הזדמנות נוספת לחזור על הדבר הזה. ואני אומר להם, נכשלתם בבגרות במתמטיקה, לא נורא. תעשו עוד מועד. תעשו 3, 4 וגם 10 מועדים. פה
נכשלתם, לא הצלחתם להביא תוצאות כמו שצריך בצו ראשון, חברים, אין לכם עוד הזדמנות. זאת אומרת, זו פעם אחת בלבד שאתם יכולים לגשת ולעשות את הצו הראשון. אני רוצה שנייה אחת לעצור אותך ולומר צהריים טובים לסגן אלוף יעל פישר ויינר. צהריים טובים. את כבר ותיקה כאן. כן. אנחנו תכף נעמיק איתך את השיח. אני פשוט רוצה, אפרופו האמירה של רן, שאנחנו מכירים אותה, שהמבחנים בלשכת גיוס הם הזדמנות חד פעמית. אני ארצה קודם כל שתסבירי, כי יש רציונל בבסיס הדברים, למה זאת הזדמנות חד פעמית? כי זאת שאלה שעולה המון פעמים. אז לפני שאני אתייחס לזה, אני חייבת ככה להתייחס לדברים של רן כאן, שאנחנו לא מכירים, אבל אחד הדברים שאנחנו כצה"ל עושים, זה מעלים הרבה מאוד מידע מתוך כוונה להנגיש את התהליכים לבני הנוער, ומתוך כוונה, כן, שבני הנוער יגיעו מוכנים לקראת המפגש. מוכנים זה אומר ידעו לקראת מה הם הולכים. תכף נדבר על זה. בואי נתמקד בסוגיה הזאת. כשאני מדברת על הצו הראשון, על המבחנים, אז כשם שאתה הולך לכל מבחן אחר, ויש לך הזדמנות אחת, אנחנו מתכוונים שתגיע מוכן, זה אומר ערני, מרגיש טוב, לאותו מפגש עם צה"ל. אנחנו רואים ממחקרים, שמי שהלך לו ככה פחות טוב, ואחר כך פונה ומבקש להשלים מבחן פעם נוספת, ובאמת בסופו של דבר למול מכלול נתונים שאנחנו בוחנים, מאפשרים לו מבחן נוסף, אנחנו רואים שהאחוז המשנים ציון, משפרים אותו, הוא אחוז שהוא באמת באמת מינורי, ולכן אנחנו באים ומחדדים את המסר של להגיע בצורה שהיא מוכנה, ולא עייפים ולחשוב שאפשר באמת לעשות enter, שזאת איזושהי סברה שעולה כן. פעם אחר פעם, ולא משנה בין כמה אתה. אני מקווה שהסברה הזאת כבר לא קיימת, לצערי. אנחנו כמובן תכף נעמיק איתך את השיח ונבין קצת יותר בדיוק איך אנחנו עושים את הפגת החששות הזאת. רן, אני ארצה שתגיד עוד כמה מילים באמת על הסדנאות. דיברנו על הסדנאות של י"א, אמרת את הדגשים שאתה נותן שם. מה לגבי הסדנאות של י"ב? איך זה? הסדנאות של י"ב הן מתמקדות בעצם במעבר מהחיים באזרחות לצעדים הראשונים בצבא, שאני מדבר איתם שם על מה זה פקודות ומה זה נהלים, ומה הערכים המרכזיים של הצבא, ואיך בעצם להתמודד עם מפקדים. ואיך להתמודד עם הבית. תוך סימולציות, תוך דוגמאות, תוך התנסויות, ובעיקר אני אומר, הרי המעבר הוא בעיקר שינוי מנטלי, שעובר עכשיו, עובר נער או נערה, פתאום רחוק מהבית, פתאום לבד, פתאום לא בסביבה הרגילה שהוא מכיר. זה קשה, זה לא פשוט, ואנחנו רואים את זה, זאת אומרת, זו בעיה שמתמודדים איתה. אני ארצה לשאול אותך, אני מניחה שמי ששומע אותנו, בטח אם הוא בתחום החינוכי, יש הרי סדנאות שעושה משרד הביטחון בבתי הספר, האגף החברתי-ביטחוני. אני מניחה שהשאלה הראשונה שתעלה זה מה ההבדל בין סדנה שאתה נותן לבין סדנה שנותן משרד הביטחון. מצוין, אז מכיוון שאני מתמחה באימון מנטלי, ההבדל המהותי הוא בעצם כל הנושא המנטלי שלמשרד הביטחון לצערי יש פחות ידע ופחות כלים. לא שאני חס וחלילה מזלזל או לא מעריך את מה שמשרד הביטחון עושה, זה דבר נהדר, דבר חשוב. דרך אגב, דבר שפעם לא היה. אני גם חייב לחזק את דבריה של יעל, ולהגיד שבאמת לנוער יש היום הרבה הרבה יותר מידע, אבל הנקודה היא אחרת. הנוער זה לא מעניין אותו. זאת אומרת, רוב הנוער, נכון שהמידע הרבה יותר נגיש, לצערי, ואני אומר את זה לצערי, הרבה מהם, ואני במפגש עם הרבה מאוד בני נוער, לא עושים מספיק כדי להשתמש באמת בפלטפורמה הנהדרת הזאת שהצבא היום מעמיד לרשותם. אפליקציית המתגייסים היא נהדרת. זאת אומרת, יש המון כלים שאת יודעת, אנחנו יכלנו לחלום עליהם לפני 30 שנה, נכון. אבל הנוער היום עסוק בדברים אחרים. דרך אגב, אני חושב כשעשיתי את כל ההכנות שלי לצבא בערך לפני 30 שנה, אז הייתה לי מודעות הרבה יותר גבוהה לשירות הצבאי ממה שיש היום לבני הנוער, ואני משתדל לעבוד איתם גם על הנושא הזה של המודעות. אנחנו תכף, אחרי שנעשה אתנחתא קלה, נדבר על הממשק האישי.
עד עכשיו דיברנו על איזשהו ממשק שהוא יותר, אתה עומד מול כיתה, ולפני זה אנחנו נשמע שיר שביקשת לשמוע, שיר של מאיר אריאל, ואז אנחנו נעלה גם את כנרת ונמשיך את השיח. אז מאיר אריאל. אתם מאזינים לתוכנית כי אני חייל, המקום לטיפים ומידע חשוב למתגייס, לחייל ולבני משפחותיהם. כנרת, צהריים טובים. אז כנרת, תודה שהצטרפת אלינו. את תלמידת בית ספר, סיימת כיתה י"א עכשיו, נכון? נכון מאוד. ואת הצטרפת אלינו כדי לספר לנו בעצם על הממשק שלך מול רן, בעבודה אישית שעשית מולו במהלך כיתה י"א. תרצי לספר לנו קצת, קודם כל, מה הייתה המטרה? בעיקרון אני הגעתי לרן כדי, קודם כל להרים לעצמי את הביטחון, כדי לדעת שאני אגיע לשם מוכנה. אוקיי, את יכולה טיפה להרים את הכל כדי שנשמע אותך יותר בצורה ברורה? כן, אני רציתי להגיע לרן מתוך מטרה ממש פשוטה, אני מאוד רציתי להגיע עם ביטחון לצד. אוקיי. אני ידעתי שאם אני אגיע בביטחון, הכל יערס לי. אני מלמל, אני לא יודע איך לענות לתשובות, אני אפחד, אני אתבייש, שזה לא משאיר רושם כל כך טוב. אוקיי. ואז התחלתם תהליך שמה בעצם הוא כלל? זה היה ממש, הוא עבר את שלב מכל אחד מהדברים שהיו שם, הוא הסביר לי על כל אחד מהם. הוא אמר לי איך אני יכולה להגיע לרעיון האישי עם ביטחון, אם זה שפת גוף, אם זה הטון דיבור שלי. כמה זמן? איך להדגים את הביטחון. כמה זמן לקח התהליך? זה לקח לי משהו כמו 3 מפגשים. אוקיי, תהליך קצר וממוקד. כן, אבל כל חלק בו היה ממש ממש חשוב ומשמעותי. מה הרגשת שזה נותן לך? את יכולה למקד אותנו? אני הרגשתי שאני יכולה להגיע לשם. לשם זה ללשכת גיוס? כן, ללשכת גיוס, עם ידיעה שאני לא צריכה לפחד, אני לא צריכה להתבייש, אני יודעת מה להגיד, אני יודעת איך לענות. בעיקרון אני פשוט יוכל להפגין את הביטחון שרן עזר לי להרים. ובואי תספרי לנו איך היה הצו הראשון בפועל? איך זה עבר אחרי ההכנות? הלך לי ממש מצוין. אני הגעתי, עברתי את כל השלבים. בעיקרון אפילו זה הלך הרבה יותר טוב ממה שאני חשבתי שזה ילך. לא נלחצתי באף אחד מהם. היה ממש מעולה. ובהיבט האובייקטיבי בסופו של דבר של התוצאות, איך קיבלת תוצאות שהיו לשביעות רצונך? כן, לגמרי, באמת. מצוין. לא יכולתי לבקש באמת לזה. ברור שכל אחד יכול לשאוף ליותר, גם אני שאפתי ליותר, אבל אני מאוד מרוצה ממה שיצאתי עם זה משם. רן, אתה רוצה להוסיף כמה מילים על הדברים של כנרת? אני אגיד לכנרת, קודם כל תודה רבה. אני נהניתי לפגוש באמת נערה, קודם כל שבאה עם בסיס ערכים איתן מהבית, זאת אומרת, באה מחויבת עם רצון כדי להצליח, כדי לעשות את הכי טוב שהיא יכולה. ואני גם התחייבתי בפניה שאני על כל דילמה, כל שאלה, כל דבר, אני כמובן ימשיך להיות לצידה, כי היא מיטב הנוער שיש למדינת ישראל, פשוט ככה. כנרת, איך עלה הרעיון של להגיע לרן? איך בעצם זיהית את הצורך הזה, או שההורים זיהו את הצורך? איך זה עבד? בעיקרון זה הכל בא מאמא שלי. אוקיי. היא אמרה לי שיש לה מישהו שהיא מכירה. בהתחלה האמת, אני נורא פחדתי. אני אפילו אמרתי לה לא, וזה כנראה לא יעזור לי, אני אגיע לשם, אני קשה, לא ילך לי בכלום. גם באתי אליו נורא סגורה וקטנה, ממש כאילו בתוך עצמי. חששת גם מהתהליך עצמו של ההכנה, לא רק מהצו ראשון. פחדתי להגיד, אולי אני חושב שאני לא מספיק טובה, אולי במקום להגיע ולהשתפר, אני אקרא בדיוק ההפך. זאת אומרת שבעצם היו לך חששות גם מעצם התהליך, ובעצם מי שאיתר את הצורך הזה זאת אימא, שראתה את הדברים. וכשהגעתי לשם, אני זוכרת באמת, פשוט כל פעם רציתי לעבור את פעם. יפה. רן, תודה כנרת. רן, אפרופו האמירה של כנרת על המעורבות של ההורים, יש אימון לילד, ויש גם הכנה להורים, כמו שאמרת. נכון. ואנחנו שומעים את זה פה בצורה ברורה מאוד מכנרת. תרצה לומר איזושהי מילה על ההכנה להורים? איך אתה רואה את זה?
אני אגיד ככה, אצל ההורים זה בעיקר החשש ששולחים ילד בעצם מהבית למקום שהוא בעצם לא נודע מבחינתם. וזה לא משנה אם זה ילד ראשון או ילד שני, כי גם היו לי אמהות עם ילד שלישי ורביעי, ואני אומר בעיקר אמהות, אבל גם אבות, לא רק אמהות. וההורים, צריך להגיד, מעורבים בשני מקומות בעיקר. אחד זה באמת לקראת הצו הראשון, אותם הורים שמבינים את החשיבות ורוצים שהילד שלהם יצליח במבחנים. בהיבט השני זה הדילמה של ההורים לאן הילד ישובץ, ומנסים להתערב. אני דרך אגב בתפיסה הבסיסית שלי אומר להם אל תתערבו, תנו לצבא לעשות את העבודה, הצבא ישבץ את הילד במקום שיהיה הכי נכון גם לצבא וגם לילד, ובעצם באותו היבט כמו שעובדים על בני הנוער בהיבט המנטלי, אז יש עבודה גם על ההורים, שם זה בעיקר בנושא של החששות והפחדים ולנטרל את הדבר הזה. כנרת, אני ארצה לשאול אותך שאלה אחת לסיום. הכלים שקיבלת, את מרגישה שהם מסייעים לך גם בחיי היום-יום? זאת אומרת, לא רק לקראת הצו הראשון שהיה וחלף? לגמרי, זה כלים שאני אקח את מילרת לצו ולצהל בכללי. זה דברים שעוזרים לי ביום-יום, אם זה לדבר עם אנשים, אם זה להשתתף בדיונים בבית ספר. זה על הכל מהכל. כלים לחיים. לגמרי. יפה. אז כנרת, תודה רבה שפינית מזמנך ועלית לשידור, ושיהיה המון בהצלחה, גם בכיתה י"ב וגם בצבא. אנחנו ניפגש, כנרת, תודה. ברור. להתראות, המשך יום טוב. ביי ביי. רן, אם אנחנו מדברים על הורים וילדים, אז עשינו איזושהי עבודה, נקרא לזה, עם הילד, ועשינו עבודה עם ההורה. אני מניחה שצריך גם איזושהי עבודה בתוך התא המשפחתי? לעתים כן, לעתים לא. הרבה מאוד מפגשים הם, בדרך כלל זה מפגש אחד, לא יותר מזה, שבו מדברים ביחד, ההורה עם הילד, ומנסים לנתח את הדילמות הקיימות בתוך המשפחה. אם קיימות, כן. כן. ואני חושב שזה תהליך טוב, ואני בעיקר רוצה לצאת מכזה תהליך עם זה שההורה יבין שעוד רגע הילד שלו עומד בפני עצמו, והוא צריך להתחיל לקבל החלטות שהן החלטות עצמאיות, לא הכל תחת הגג או המסגרת של ההורים, ולתת לו באמת, לנער או לנערה, לפרוס כנפיים כבר לקראת הצבא עם החלטות עצמאיות לחלוטין. יעל, אנחנו חוזרים אלייך. דיברנו על הורים ועל ילדים, ואת למעשה אחראית על לשכת הגיוס ברשת. נכון. קודם כל, אולי נסביר לטובת ההורים והילדים ששומעים אותנו, מה זה לשכת גיוס ברשת, והיא לא מחליפה את לשכת הגיוס בפועל שמגיעים אליה. מאיפה הגיע המושג הזה? טוב, אז ראשית, כל מועמד משוייך ללשכת הגיוס המרחבית שלו, לפי באמת מקום מגוריו. לשכת הגיוס ברשת מתכללת את השיח מול המועמד, שמתבצע על בסיס ערוצים שונים, אם זה המוקד הטלפוני, אם זה כל התכתובות בדיגיטל. זה יכול להיות עכשיו איזשהו צ'אט בפייסבוק, זה יכול להיות עכשיו איזשהו מייל שנשלח, הכל מנוקז למקום אחד שנקרא לשכת הגיוס ברשת, מתוך כוונה לאפשר שיח לפונה באיזה ערוץ שנוח לו, ובאמת לוודא שיש פה שוויון גם במתן התשובה וההזדמנות לכל מועמד, כי ברגע שזה מגיע למקום אחד שהוא מתמקצע בתחום ונותן את המידע בזמינות המלאה, אז זה משהו שהוא מוכיח את עצמו, ולראיה בחלוף השנים האחרונות, תחילה הקמנו את המרכז שירות הטלפוני, אנחנו כל הזמן בוחנים את המציאות המשתנה, והבנו שהיום בני הנוער הרבה מאוד בעולם הדיגיטלי, ולכן הנגשנו תהליכים בעולם הדיגיטלי. אם זה פתחנו את אתר המתגייסים לפני כ3 שנים, ולכל מועמד יש את הקיוסק מידע אישי שלו, אבל הלכנו למהלך של סלף סרוויס. לצורך העניין, מועמד שקיבל צו ראשון, יכול היום דרך האתר להזיז את הזימון בעצמו. כל זה מתבצע דרך בעצם האתר שמנוהל בלשכת הגיוס ברשת. מה זה קיוסק המידע האישי? קיוסק המידע האישי זה בעצם המידע שרלוונטי אודות המועמד, הנתונים שלו, הזימונים שלו. אנחנו מאוד מאוד רוצים
ליצור את השותפות עם המועמד והמשפחה שלו. כשהמועמד מזומן לצו הראשון, עוד בטרם הגיע לצו הראשון, אנחנו שולחים לו את הסיסמה שלו לאתר, הוא יכול להיכנס למרחב הציבורי, לקרוא מידע אודות התהליכים, וברגע שהוא נכנס לקיוסק מידע האישי שלו, הוא רואה שם את כל השיח שהצבא מנהל, לצורך העניין אותו זימון. בסופו של דבר הוא סיים את הצו הראשון, הוא מקבל לשם שיקוף שבעצם זה הנתונים שלו, הממצאים מאותם מבחנים במהלך היום, הפרופיל הרפואי שלו, השלבים הבאים למועמדות יום המאה, אנחנו משקפים להן את הציונים של יום המאה, מה שבעבר לא היה. ואז אנחנו מאפשרים למועמד לראות את השלם, לדעת לקראת מה הוא הולך ולקבל באמת החלטות משמעותיות לגבי ההמשך שלו. איזה מיונים הוא היה רוצה להגיע, איזה מידע נדרש לצפות, לראות, ככה להיערך לקראת המפגש הבא עם צה"ל. אחד הדברים שמצאנו לנכון להעלות זה סרטונים של לשכות הגיוס, כי למדנו שברגע שהמועמד לפני שהוא מגיע נחשף לסרטון של הלשכת גיוס הרלוונטית. שמה יש בסרטון בעצם? הוא מציג את התחנות שהוא עובר, הוא מציג אפילו ברמה הבסיסית של זה המבנה, זה החדר שבו תבצע את המבחן. זה מפיג את אותה תחושה של חשש מהלא נודע. כן. ואנחנו מבינים שברגע שאנחנו מפיגים את אותה עמימות, המועמד מגיע הרבה יותר מוכן, אם דיברנו קודם על הכנה מנטלית, לקראת המפגש הזה, שהוא מפגש סופר משמעותי בצו הראשון. חשוב מאוד לדעתי לציין ולומר, מתוך ההבנה שגם הורים שומעים אותנו, כדאי לדעת שיש את האופציה הזאת של הקיוסק האישי ושל המון מידע שנמצא שם, כי מניסיוני הרבה מאוד תלמידי י"א וי"ב, הם שלחו להם איזושהי סיסמה, הם לא נכנסים. בדקו מולם, שולחים להם עוד פעם תזכורת, לפחות אני, מה שראיתי, הם לא ממהרים להיכנס. נכון, אבל כאן מאוד מאוד חשוב לומר שבמרוץ הזמן למדנו לזהות מה המאפיינים שרלוונטיים לכל מועמד ולמעטפת שמלווה אותו. לא דומה האופן שבו המועמד עצמו צורך את המידע להורים. אני לצורך העניין כהורה מעדיפה לקרוא כתבות, לנהל איזשהו צ'אט יזום עם מפקד בכיר שיודע לענות בשביל לדעת אודות השירות, אודות סיטואציות שבהן הוא עלול להיקלע אותו מועמד. אם הזכרת את זה, איך אני בתור הורה עכשיו יכולה לנהל צ'אט עם מפקד בכיר ולשאול שאלות? אז ראשית אנחנו מפרסמים בדף הפייסבוק שלנו את כל מועדי הצ'אטים שמתקיימים גם לפני הגיוסים, גם לפני כל תהליך. אנחנו מביאים את אותם מומחי ידע מקצועיים. לצורך העניין, אם עכשיו אנחנו מדברים על שנת הי"א, ואנחנו יודעים שמרבית המועמדות כרגע הם בתחילת דרכן ועתידות לעבור את יום המאה. שתכף נזכיר מהו. אנחנו מביאים לצ'אט בדף הפייסבוק של מיטב, את אותו בעל תפקיד הרלוונטי, הוא המומחה ידע, תוכן וניסיון לאורך השנים, והוא בעצם עונה על שאלות ותשובות. בנוסף לזה, אנחנו מעלים באתר אחת לחודש, אנחנו מרעננים את כל השאלות והתשובות, שזה אותם ממקרים שכיחים, שאלות של מועמדים, שאלות של בני המשפחה, כשלצורך העניין בני הנוער צורכים את המידע באינסטגרם. ולכן לבני הנוער אנחנו מעלים בסטורי של מתגייסים, מידע קצר, שבאמת עונה על הדקה ו20 שניות שהם ככה רוצים לצרוך את המידע, שיסייע להם לשלב הבא. אנחנו ההורים צריכים לדעת לקראת מה הילדים עתידים לעבור ולהיות שם עבורם, להיות מעורבים, אבל לא להתערב באמת כמו שאמרנו, ולקבל החלטות במקום המועמד, כי בסופו של דבר הדרך לשירות מתחילה עוד בזימון הראשוני. לא רק שמתגייסים לצה"ל, וחשוב שהדרך הזאת תהיה נעימה לא פחות מהשירות. ברגע שנתחיל את זה בצורה טובה, אני סבורה שיגיעו עם ציפייה שונה מהצבא ויעשו שירות משמעותי. יום המאה זה יום שלמעשה לפני מספר שנים הכנסנו אותו כאיזשהו יום שבוחן את היכולות של המועמדות הבנות. אני אפתח סוגריים ואגיד שבשנה האחרונה קיימנו איזשהו פיילוט לגבי לוחמים, אבל זה משהו שכמו שאמרתי הוא עדיין פיילוט, אז הוא לא נכנס באופן קבוע. המועמדות הבנות לאחר הצו הראשון מזומנות ליום המאה.
כשהן מבצעות את יום המאה בסמוך למרחב המגורים שלהם, בדומה למפגש של הצו הראשון. מיון, איתור והתאמה, שלמעשה אנחנו מזמנים אותן למפגש שבמהלכו יום שלם הן עוברות בין תחנות, כשכל תחנה ההסתכלות היא למול אותה תחנה ולא איזשהו ציון ככה שהוא משוקלל במהלך היום. זאת אומרת שמקבלים כמה ציונים במהלך היום הזה? הן מקבלות מספר ציונים על כל תחנה, הן עוברות מספר תחנות שבכל תחנה הן נדרשות להפגין כישורים אחרים. למשל? לצורך העניין בוחנים עד כמה יש לך יכולות טכניות, או עד כמה יש לך יכולת לעמוד מול קהל. ועל בסיס אותם כישורים שאנחנו מקבלים את הציונים בתום היום, צריך לומר שזה לא יום שנעשה על ידי צהל, אלא על ידי חברת אדם מילו, שעובדת בשיתוף פעולה עם צהל, ובמסגרת היום הזה בעצם עומדים שם צוותים שהם גורמי מיון, ומסתכלים על אותה מועמדת בדינמיקה הקבוצתית, איך היא באה לידי ביטוי. אחד הדברים שאני אומר כטיפ מאוד משמעותי, יום המאה חשוב, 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 חשוב. לצערי, לא מספיק בנות נוער יודעות מה החשיבות של יום המאה. כשאת אומרת חשוב, מה את ממליצה לי, המלשבית, לעשות? אני עכשיו אמורה להגיע ליום המאה, מה את ממליצה לי לעשות או לא לעשות? קודם כל, אני חייבת לומר, ציונים זה לא הכל, בסדר? וכשאני אומר ציונים זה לא הכל, זה אומר שאם בעבר כל הזמן אמרנו צו ראשון, צריך קב"א, כך וכך, דפ"ר, כך וכך, אז לא. ציונים זה חשוב, אבל כשיש את יום המאה ובודקים יכולות, אז יש הסתכלות אחרת. כי לוקחים למעשה את הציונים של הצו הראשון, ומשקללים את הציונים הללו עם הכישורים שהפגנת ביום המאה, ועל בסיס זה ייפתח שאלון העדפות. זאת אומרת שגם אם נגיד בצו הראשון אולי הקב"א והדפ"ר שלי, הנתונים, היו ככה, או אפילו לא משהו. נכון. ואז ביום המאה הפגנתי כישורים בעמידה מול קהל, כי אני אומרת, מדריכה בצופים. כן. זה יכול לשנות את התמונה ולפתוח לי תפקידים שאולי לא היו נפתחים קודם. נכון? חד משמעית. לא היו נפתחים במציאות בעבר שלא היה יום המאה. ולמה אני אומרת שזה כל כך חשוב? כי בסופו של דבר, כשמועמדת בוחרת לא להתייצב או לדחות את יום המאה, היא עלולה לפגוע בסיכויים שלה, לקבל את שאלון העדפות בזמן, ולפגוע ביכולת שלה לקבל זימונים למיונים. זאת אומרת ששוב, אני ככה מתרגמת רגע אחד את מה שאת אומרת. הרבה פעמים את אומרת, טוב, נדחה את זה כי לא מתאים לי עכשיו. נכון. למעשה יש מיונים שהם פועל יוצא של התוצאות ביום המאה. אין לי תוצאות ביום המאה, אני לא אוכל להתמיין לא יודעת, משהו שמצריך עמידה מול קהל. נעשה את זה פשוט יותר. לא יהיו את התוצאות של יום המאה, הצבא ישבץ אותך למול צורכי הצבא. לא, יהיו, אבל יהיו בעוד כמה חודשים, אז יכול להיות שנגיד אני לא אוכל... קודם כל, לא הלכת, ויש מועמדות שבוחרות לא להגיע, הצבא משבץ אותך לפי מה שהוא צריך. אוקיי. בחרת להגיע, אבל במועד שבו דחית, כבר לשנת הי"ב שלך, ולעיתוי שבו כבר פתחנו את שאלוני העדפות, את מצמצמת משמעותית את הסיכוי שלך לקבל מיון לתפקיד שחלמת עליו. ולכן מאוד מאוד חשוב שתגיעי ליום המאה, ולא פחות חשוב שלפני שאת מתייצבת ליום המאה, תיכנסי לראות את הסרטונים על יום המאה, תקראי על התחנות ותקראי את השאלות והתשובות שמבוססות על ניסיון של מועמדות אחרות שהלכו ליום המאה. מצוין, טיפ מעולה. דיברנו על זה שיש תהליכים שכל הזמן משתנים, פעם לא היה יום המאה. איך למעשה מניעים תהליך כזה של בוא נכניס יום המאה, בוא נכניס משהו אחר? איך זה עולה? אז אני אשתף אותך ואומר שלפני כ3 שנים, כשעלינו עם אתר המתגייסים לאוויר, ולמעשה הפכנו להיות לשכת הגיוס ברשת, הבנו שאנחנו צבא בתוך מדינה ואנחנו רוצים לחיות את המציאות המשתנה, ושמישהו גם ישקף לנו מה הצרכים. כי צבא יש חוק שירות ביטחון, אבל כמו שאמרתי קודם, הדרך היא חשובה. ואני מבינה שבמציאות שבה אני התגייסתי לפני שנתיים, זו לא המציאות הנוכחית. ולכן אנחנו פונים לבני הנוער, ואנחנו מזמנים את בני הנוער לקבוצות מיקוד. אחד המפגשים הם קבוצות מיקוד אצלנו במיטב, שאנחנו ככה מוצאים מועמדים שלא היו שבעי רצון מהשירות,
או נפלו בין הכיסאות בתהליך, או פנו באיזושהי פנייה וחשים שנגרם להם עוול, בין אם העוול הוא אכן מוצדק, ובין אם זו תחושה. ובסופו של דבר, כשאנחנו מזמנים את אותם מועמדים כקבוצת מיקוד, אנחנו לומדים מכל מפגש כזה. זאת אומרת, אתם בעצם מבקשים מהם להגיד מה לא היה בסדר בראייה שלהם, ומזה לומדים. כן, ובנוסף לזה, כשאנחנו עולים עם כל תחולה חדשה, איזשהו פיתוח באתר, אנחנו קוראים לקבוצות מיקוד, כל פעם קבוצה אחרת צריך לומר, ואנחנו חושפים בפניהם את אותה תחולה, ומקבלים מהם את האיזון החוזר לגבי התחולה. לדוגמה, אם דיברתי קודם על היכולת להזיז זימונים באתר, אז לפני שפתחנו את היכולת הזו, קראנו לקבוצת מיקוד, נתנו להם להתנסות, קיבלנו מהם אפילו עדכונים ואיזון חוזר לגבי הפיצ'רים. האם זה צריך להיות עכשיו אייקון של גלגל הצלה, או האם עכשיו צריך להיות איזה אימוג'י אחר? אנחנו חוזרים, מטפלים בדברים ומעלים את זה הלאה. יש לנו גם קבוצות עם הורים, וצריך לומר גם שבמסגרת התהליכים שאנחנו עושים בקהילה, אנחנו עובדים בשותפות מלאה הרי עם משרד הביטחון, עם חיל החינוך, עם משרד החינוך, וכמובן אנחנו, וכשאנחנו פונים לאותם הורים ומועמדים, אנחנו מקבלים את אותן בקשות, למידע נוסף. לדוגמה, דיברת בתחילת השידור על כל הסיפור של שיבוצים. עלו עכשיו, נשלחו שיבוצים בשבוע שעבר למועמדות שצפויות להתגייס החל מיולי הקרוב. וגם עלו, אני אוסיף, ראיתי כבר באינסטגרם, ממש סרטון קצר שאומר, הגיעו שיבוצים, תיכנסו, תבדקו, תסתכלו. נכון. יפה. כן, כן. אז קודם כל נשלחו השיבוצים, ואני יכולה לומר לך שלמחרת היום התקשרו מועמדות למרכז השירות, ואמרו שהן מחפשות מידע לגבי תפקידים והן לא מוצאות. באותו יום העלינו את המידע. גם ככה אנחנו לומדים מה עוד חסר. או לצורך העניין פניות של הורים, כשהגענו להרבה הורים, ואמרו, אנחנו רוצים יותר מידע, סתם אני זורקת על עתודה. חזרנו למחרת לבסיס, ייצרנו ככה את הפלטפורמה הרלוונטית, כי זה היה הורים, אז עלינו עם כתבה. מצוין. אבל אם זה עכשיו מועמדים אחרים... אז אני כבר אגיד בהזדמנות הזאת, שבדיוק דיברתי מקודם בחוץ, על זה שאחת התוכניות הבאות תהיה על העתודה האקדמית. אני ארצה לשאול אותך עוד שאלה, על איך בני הנוער היום בחוויה שלהם, הם מאוד חברתיים, זאת אומרת, הם מרגישים בנוח עם הקבוצה שלהם. לשכת הגיוס, זאת הפעם הראשונה שהם מגיעים לבד. זאת אומרת... סליחה, אני אמרתי שאנחנו מתאימים את עצמנו למציאות המשתנה. אוקיי. אז במהלך השנה אנחנו יצאנו לדרך עם צו בצוותא. צו בצוותא זה אומר שהמועמדים לצו הראשון מגיעים כשכבה מבית הספר לבצע את הצו הראשון. וזה, איך מתניעים תהליך כזה? אנחנו פונים לבתי הספר. כשאני אומרת אמרתי, אנחנו חלק ממשרד הביטחון, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, והתאום נעשה מול משרד הביטחון. כל בית ספר שרוצה להגיע אלינו במסגרת צו בצוותא, אנחנו יוצרים בעצם את התאום הזה. שלמעשה היוזמה היא של משרד החינוך, של בתי הספר? לא, היוזמה היא של צה"ל. של צה"ל? אבל כמו שאמרתי, אנחנו אין צדדים, אנחנו ביחד. זה משרד הביטחון, איתנו, עם משרד החינוך, וזה שותפות מלאה. כי אנחנו מגיעים לבתי הספר, אנחנו מעבירים את הסדנאות, אנחנו מעבירים הרצאות שמסבירות איך להיערך, איזה מסמכים, כי לצורך העניין, אני חוזרת רגע אחורה, בצו הראשון, למי שיש עכשיו איזושהי לקות למידה, ויש לו אבחונים. אנחנו באים ואנחנו אומרים, בואו תעלו את זה לפני כן, אם זה דרך קיוסק מידע אישי, או אם זה דרך הנציג שנמצא בבית הספר, בשביל שנוכל באמת לבחון מה ההקלות הנדרשות, ולהחזיר לאותו מועמד איזון חוזר, לפני שהוא מגיע לצו במסגרת השכבתית. אותו דבר לגבי השאלון הרפואי שלו. ברגע שהם מגיעים ביחד לבתי הספר, עוצמה אחרת. קודם כל, סגל החינוך, מכין אותה ותורם לחוויה. הוא מפסיד פחות ימים בבית הספר. אנחנו משתדלים למקסם כמה שיותר תהליכים בשביל שיסיימו את הצו באותו היום שהם מגיעים. כשלא פחות חשוב הצו ברשת, זה גם שאלון שעלה במהלך השנה האחרונה. רגע, בואי שנייה אחת נעשה נקודה. כן. קודם כל, יש אופציה כזאת שצריך לשאול עליה. זאת אומרת, אם אני עכשיו בי"א או בי"ב, כנראה יותר רלוונטי לקראת י"א, יש אופציה שבית הספר יגיע כשכבה כן. ללשכת הגיוס. שוב, זה לא בכל בתי הספר, אבל כדאי כהורים להכיר את זה ולשאול. יש אופציה כזאת, אין אופציה כזאת, נבחנה, לא נבחנה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה,
תלמידים שיש להם לקות למידה, עברנו על זה ככה ביעף, אני רוצה קצת להתמקד בנקודה הזאת. תלמידים שיש להם לקות למידה, הרבה פעמים בוחרים להסתיר את זה. נכון. אז הייתי רוצה רגע אחד לגעת בנקודה הזאת, זה החשש הוא שזה יפגע להם בנתונים, שזה יפגע להם ביכולת להתמיין. בואי נתייחס רגע אחד לשאלה הזאת. אני חוזרת רגע, כשאת אומרת שהחשש שיפגע להם בנתונים, כשאני התגייסתי, דיברו על מספר החדרים בבית, שזה יפגע בקאבה. כן, מכירה נכון, את זה? ברור. אז עד היום גם את זה אומרים, וזה לא נכון. אז גם ההקלות אז הנה, והאבחונים... קודם כל מי ששומע אותנו, אתם יכולים להגיד כמה חדרים יש לכם, זה לא מעניין את אף אחד. ממש לא מעניין, זה רק לדעת אם לפתוח איזשהו תהליך תש, בשביל לעזור לך לפני שאתה מגיע לשורותיו של צהל. אוקיי. לגבי האבחונים, אותו דבר, אין כוונה לפגוע במישהו, אבל בסופו של דבר, כשמעבירים את האבחון ומדווחים על זה לצהל, אנחנו רוצים לסייע, אנחנו ביחד בתהליך הזה. בודקים איזה הקלות נדרשות, אני אומרת, לא כל אבחון מתקבל, כי יש כל מיני הקלות שלא ניתן לתת. יפה, אז אם נגענו בזה, אז בואי נשאל אותך. הרבה פעמים אני מקבלת פניות מהורים שאומרים לי, מה, ילדה מאובחנת מכיתה ב' בדיסקלקוליה. היא לא יודעת לחשב, גם 2 ועוד 3 היא יכולה לטעות. איך יכול להיות שאם היא מאובחנת מכיתה ב', עכשיו לשכת הגיוס לא מקבלת את זה? אז אולי נעשה סדר. קודם כל, יש אבחונים שמוכרים על ידי בתי ספר, ולא באמת עשו אבחון מקצועי מהימן של הגורמים המוסמכים. אז אני ממליצה, לפני שבכלל פונים עם אבחון, לקרוא באתר איזה מסמכים נדרשים. זה בראשית הצירים. קראתי, כתוב שם לצורך העניין, כתוב אבחון של מי? כתוב אבחון של איזה גורם, כתוב אם נוטלים איזושהי תרופה, האם צריך עכשיו מרפאת מומחים לשינה או נוירולוג, כתוב ברמה הכל הזו. הכל כתוב, תקראו, תיכנסו, אל תשלחו סתם אבחונים, כי הם לא תמיד רלוונטיים. יפה, זה דבר ראשון. אז כתוב, מעבר לזה, שכשאנחנו מגיעים להסביר בבתי הספר, אנחנו מציידים את התלמידים ואת ההורים, בערבי ההורים, במידע של איזה מסמכים נדרשים. אחרי שמעבירים את זה, אחת השאלות הראשונות שעולות, זה אני לא רוצה שזה יסתובב. זה אבחון, זה על הילד שלי. אני תמיד אמליץ להעביר את המידע דרך הקיוסק מידע האישי. מהסיבה מאוד פשוטה שברגע שמעלים דרך קיוסק מידע אישי, אתה מקבל איזון חוזר שזה נקלט במערכת ושהתחיל טיפול. מה זה מעלים ברמה טכנית? איך זה עובד? את מצלמת בפלאפון. מצלמים בפלאפון. אוקיי. כן. עכשיו, צריך לזכור שהאיזון החוזר הזה, שבאמת הבקשה נקלטה, הוא לא פחות חשוב מהשליחה. כי לפעמים אבחונים... זאת אומרת, זה לא שגר ושכח. בדיוק. זה קבצים שהם מאוד גדולים. צריך לראות שהם נקלטו ושהשליחה לא נכשלה. איך אני יודעת שזה נקלט? את מקבלת איזון חוזר בקיוסק מידע אישי, בקשתך נקלטה והטיפול הוא עבר. זאת אומרת שאם אנחנו מדברים על הבן שלי והוא אומר לי שלחתי, אז קודם כל אני צריכה שהוא יוודא או שהוא... צריך להיות מספיק אחראי כדי לוודא שזה אכן יתקבל. הוא מוודא בקיוסק מידע אישי. כן. הוא לא צריך להתקשר. לא, הוא ברור. רואה שזה אבל נשלח. להסתכל שזה כן, באמת נשלח. חד משמעית. עכשיו, את אומרת, צריך שזה יהיה בקיוסק המידע האישי, אמרת, פן אחד, זה באמת כדי לשמור על הפרטיות. נכון. זאת אומרת, זה יותר שומר על הפרטיות, מאשר לשלוח את זה בפקס, או לשלוח את זה במייל, שאולי לא יתקבל, או משהו כזה. לא רק ההיבט של הפרטיות, כמו זה שברגע שאת מעלה את זה דרך הקיוסק מידע האישי, זה נכנס ישירות למערכת, ולא צריך להיות יד אדם. אוקיי. ברגע שיש יד אדם, יש פתח לתקלות. גם תקלות לחבר, כי כמו שאמרתי, אבחון הוא בדרך כלל 30 עמודים. להתחיל לחבר ככה, כי זה מגיע בפניות שונות. כן. ולכן אני אומרת, בואי נתייעל, נשלח את דרך קיוסק מידע אישי, גם המועמד ששלח מכיר, יודע מה הסטטוס, וגם אנחנו מקבלים את זה ישירות למערכת, ומתחיל בעצם הטיפול. אז הנה כבר טיפ חשוב נוסף, כשאתם מעבירים מסמכים, א', דרך קיוסק מידע אישי, ב', תוודאו באפליקציה שזה אכן יתקבל, יש לכם למעשה גם את המסמך סרוק, זאת אומרת שאם מגיעים ללשכת הגיוס, ויש תקלה, לא קיבלו, לא התפיסו, לא ידעו, לא שמעו, לא ראו, מיד אפשר לפתוח את האפליקציה, וזה סרוק שם בעצם. כן. זאת אומרת, המסמך נמצא שם. כן. אוקיי, סגרנו את הנקודה של המסמכים, אלא אם כן יש לך עוד משהו. כשדיברנו על שני דברים בדרך, שזה השאלונים שנפתחים בדרך לתהליך, אחד זה שאלון צו ברשת, שאלון צו ברשת הוא שאלון מקדים למפגש של הצו הראשון. אוקיי. מאוד חשוב להשיב על השאלון, כי השאלון הזה הוא בעצם, מי שמשיב עליו, מקצר לך את הזמנים שתמתין בלשכת הגיוס. הוא מקצר תחנה שלמה
שזאת עוד נקודה שהתלמידים מדברים עליה. הגעתי ב9, יצאתי ב4. כן. אז כבר את אומרת לנו, אם אתם ממלאים את הטופס כמו שצריך, את הצו ברשת הזה כמו שצריך, הרבה פעמים זה מקצר המון שאלות. מה יש שם למשל, כדי שנבין? הצו ברשת למעשה שואל הרבה מאוד פרטים, גם על ההורים, על העיסוק, על שנות לימוד, באיזה מוסדות למדת. עכשיו, את יודעת, כשאתה מגיע למפגש של הצו הראשון, לא תמיד אתה זוכר מתי סיימת את כיתה ז' לצורך העניין. וכשאתה יושב עכשיו בבית ואתה עונה על השאלון הזה בקצב שלך, בזמן שלך, אתה יכול לעשות הפסקות, להתרענן, אתה יוצר פה איזשהו רצף שמאפשר לך להביא את עצמך לידי ביטוי, כי אני אומרת, בסופו של דבר מאוד חשוב שהמועמד יביא את עצמו לידי ביטוי בצורה מקסימלית. אל תהיו מי שאתם לא. באיזשהו שלב בדרך זה מתגלה. תהיו אתם עצמכם וכמה שיותר מההתחלה כאלה. כן. אז דיברנו על צו ברשת, הזמן שלנו מתקצר. הבנתי שיש שאלון תש. נכון. תגידי מילה אחת גם עליו כדי שנספיק. שאלון תש זה שאלון שלמעשה אנחנו פותחים באתר כ8 חודשים לפני מועד הגיוס של המועמד. הסיבה שאנחנו מעלים את זה רק 8 חודשים לפני, בשביל שזה באמת יהיה רלוונטי במידה ונדרשים מסמכים מביטוח לאומי, או איזה שהם מסמכים שמעידים על סיטואציה כזו או אחרת בבית. ברגע שהמועמד משיב על השאלון, זה מגיע אלינו, ואז אנחנו מאבדים את המידע. כולם מקבלים את השאלון הזה? כל מי שמתגייס למחזור גיוס, כמו שאמרתי, 8 חודשים לאחר מכן, אנחנו בעצם מאבדים את המידע, אנחנו עוברים על כל מה שאותו מועמד השיב, ובוחנים האם נכון להתחיל איתו תהליך של תש לפני השירות. לפני השירות. כן. שאלון תחביבים, ממש אנחנו שאלון תחביבים, עוד דקה. שאלון שבעיניי הוא בשורה. כי? אנחנו היום... מה זה משנה לך אם אני אוהבת חתולים? הוא בשורה, כי יש, אחד הדברים שלמדנו גם בקבוצות המיקוד, זה שיש הרבה מאוד תחביבים ייחודיים לכל אחד, ואנחנו לא שואלים, ואנחנו לא יודעים, ורוצים טיסנאות. אוקיי. או חוגי סנפלינג. אני חושבת שזאת ההזדמנות של כולם לבוא ולהגיד מי הם, כדי שנוכל להשתמש באותו תחביב ולמצות את השיבוץ באופן שיטיב עם כולנו. מצוין. נראה לי שיכולנו עוד להמשיך. אנחנו נאלץ לסיים את התוכנית שלנו, ולהודות לרן וליעל שהקדישו מזמנם ומהידע שלהם. עד כאן תוכניתנו כי אני חייל. בשבוע הבא אנחנו נתייחס לתפקידים בחיל המשטרה הצבאית, ואנחנו נחתום את השידור בשיר של עידן חביב, ואין כבר סתם. תודה לשוקי אברהם, טכנאי השידור, שמלווה אותנו מדי צהריים, ואנחנו נשתמע. אני הייתי עורך הדין אולי שוורץ.